שלום לך, בים. שלום לך, בם. בים, יש לי הפתעה. הפתעה? יופי, אני אוהב הפתעות. איזו הפתעה? חיה. יופי, אני אוהב חיות. איזו חיה? לא מגלה, אתה צריך לנחש. לנחש? טוב, אבל אני חייב רמז. זאת חיה שעושה... אני לא חושב שאני מכיר את החיה הזאת. תקשיב טוב. אני יודע, זה שימפנז. נכון מאוד.